חבר הכנסת יוסי טייב משס, בוקר טוב. בוקר טוב. תשמע, לפני הפסקת הפרסומות, היה כאן נציג של ארגון חותם, שדיבר על סקר שבודק האם הציבור בישראל, סקר שבדק רק בציבור היהודי, יש לומר, מעוניין בחיזוק הציוויון היהודי של המדינה. אני חושב שזה לא היה מפתיע לראות ש... חלק נרחב מהציבור כן מעוניין בזה. ואני רוצה לשאול אותך אם אתה חושב שהממשלה הנוכחית פגעה בצביון היהודי של המדינה. אנחנו, הדברים, אתה יודע, הונחו בפני אזרחי ישראל, האנשים חוו את הדבר הזה. אתה יודע, כל הרפורמות האלה בקשרות, בגירות, בהכאה בסמכויות של הרבנות הראשית לישראל, הדבר הזה, זו הייתה מטרתה של הממשלה הנוכחית, שתלך מהר מאוד, ואנחנו מקווים. רגע, אז במילים אחרות, אתה רוצה להגיד שהייתה מדיניות ממשלתית להחליש את הציביון היהודי של המדינה? בהחלט, הייתה מדיניות, ראינו את זה לאורך כל הדרך. לצערי, זה בא גם מהצד, אתה יודע, שאנשים שחפשו כיפות, שהקטו ברבנות הראשית, אתה יודע, אותה רבנות הראשית שהוקמה על ידי הרב קוק, זכרונו צדיק לברכה, אותם תלמידים שמתיימרים להיות חסידיו, הקטו ברבנות הראשית, ניסו למשוך ממנה את הסמכויות, ואת הדבר הזה אסור לתת לקרוא. אנחנו מדינת יהודים, תראה, אני כעולה מצרפת... אולי הם רואים את היהודי, את היהדות בצורה אחרת, כלומר, מבחינתם, הרפורמות בכשרות כן מאפשרות ליותר בעלי עסקים ולציבור יותר גדול לסעוד במסעדות כשרות, פשוט לא על פי הכשרות של הרבנות הראשית, לבחירתם כמובן. תראה, יהדות יש רק אחת. אחר כך כל אחד לפי רצונותיו, לפי איך שהוא רואה את הדברים, לפי איך שהוא מתחבר, שומר, פחות, יותר. אבל ליהדות יש יהדות אחת, ולהלכה יש הלכה אחת. אנחנו חייבים ללכת על פי פסיקותיו של הרב הראשי לישראל והרבנות הראשי לישראל, לפי התקנות של הרבנות הראשי לישראל. תראה, אני כעולה מצרפת, יש בצרפת גוש רבנות, שלמשל קוראים לו הקונסיסטואר, שהוא אחראי על כל הנושא הזה של הרבנות, והוא מלווה את אותם הכשרים, גם נוספים שיש במקביל, הם כפופים לקונסיסטואר המקומי, לקונסיסטואר הראשי המקומי. הדבר הזה הוא חייב, תראה, אי אפשר אנרכיה. כשאתה חי במדינה, במדינה יהודית היחידה בעולם, אתה צריך לשמור אותה כמדינה יהודית. וכדי לשמר אותה כמדינה יהודית, אתה חייב שיהיה איזשהו קו מנחה. הקו המנחה הוא הרבנות הראשית לישראל, ולרבנות הראשית לישראל אנחנו כפופים לה. אגב, הרבנות הראשית לישראל היא חלק ממוסדותיה של מדינת ישראל. ובכל זאת, אתה לא מרגיש שאולי זה קצת להרחיק לכת, להגיד שהממשלה באופן שיטתי ומכוון ניסתה לפגוע בצביון היהודי של המדינה? אולי פשוט ראו את הדברים אחרת? תראה, אני נחשף למציאות. אני לא מאמין שנפתלי בנט ויאיר לפיד... אני נחשף למציאות. ירצו לראות מדינה פחות יהודית. כן. תראה, אני נחשף למציאות. יש הלכה בישראל, והלכה קובעת מי יהודי ומי הוא לא יהודי, ובאיזה דרך הוא צריך להתגייר. מי שמתגייר בדרך הטובה ובדרך ההלכתית, וולקום, הפוך, אנחנו מחויבים לבוא ולקבל, וכיבדתם את הגר, אנחנו חייבים לבוא ולחבק אותו ולאהוב אותו. אבל לבוא ולנסות לייצר איזושהי, אתה יודע, יהדות חדשה, עד כאן, יש יהדות אחת, איתה אנחנו הולכים, אחרי זה כל אחד בביתו יעשה מה שהוא רוצה, אבל במקומות הציבוריים בישראל, השבת, הכשרות, הגרות, הדברים האלה אנחנו חייבים לשמר אותם ולשמר את הסטטוס קבוע. תראה, בסוף אנחנו לא רוצים להפוך את... אז איך חברי הכנסת של ש"ס פעלו במהלך הכנסת האחרונה כדי לשמר את הציוויון היהודי שמאוד חשוב לבוחרים שלכם? תראה, קודם כל אני חושב שאנחנו נלחמנו, גם ש"ס וגם שאר חברי האופוזיציה, כעריות ממש, כדי להפיל את החוקים ואת הרפורמות, ועיכבנו חלק מהרפורמות, רפורמת הגיור, וברפורמת הכשרות ניסינו, אנחנו בעזרת השם עוד נבטל את זה בכנסת הבאה. לילות על גבי לילות, בוועדות, בשטח, בחיבור עם האזרחים. תראה, בסוף, תראה, אנחנו היום, עוד כמה ימים, אנחנו חוגגים את 9 ימים להסתכלותו של מרן הרב עובדיה יוסף. מה היה רצונו? רצונו, היו לו שתי רצונות. אחד, לשמר את מדינת ישראל כמדינה יהודית, ועל זה הוא הנחה אותנו, וזאת צוואתו. במקביל לזה, להיות מפלגה עם חמלה, שתבוא ותדאג לחלשים, לאותה שכבה חלשה בישראל, שלא מצליחה לסיים את החודש, שלא מצליחה, אתה יודע, להתגלגל, להביא את הילדים עם איזו פרוסה מכובדת בבית ספר. ואת הדבר הזה, ש"ס מביאה לתוך הציבוריות ולתוך המגרש הפוליטי פה בישראל. בכל זאת, מה זה לכתו? אנחנו ראינו ירידה בשיעור ההצבעה לש"ס, אז אולי המפלגה לא הולכת באותה דרך. לא, אני חושב שהיה, אתה יודע, איזשהו
רפיון, שעננות, ערב פסח, המון סיבות. אגב, לא רק בשס, נכון, בשס הפסדנו 37,000 קולות, ועל זה אנחנו עובדים כרגע, מעל 10,000 פעילים, הוספנו עוד פעילים בימים האחרונים, היו 9,000, עלינו ל-10,000 פעילים שהולכים ודופקים דלת דלת, כדי להביא את אותם מצביעים שלא באו להצביע. עמדתם גם על 11 מנדטים, והיום אתם סביב 7-8. לכן אני אומר, גוש הימין בכללותו איבד כ-300,000 קולות. מתוך ה-300,000 קולות, שס איבדה כ-37,000 קולות. את הקולות האלה אנחנו הולכים להביא, אנחנו מודעים לכך ששס, נכון, ירדה בשנים האחרונות, אבל שס יציבה יותר מפעם, אצלנו אין חיכוכים, אין ויכוחים, יש אהבה אמיתית, באמת, חבר'ה צעירים, טובים, אנחנו גם הצעירים לומדים מהמבוגרים שעדיין נשארו במפלגה, באמת הם מנחים אותנו ומובילים אותנו פרלמנטרים מעולים, ושס מאוגדת, מאוחדת, ואני חושב שאת הדבר הזה, אנחנו רואים לכן בימים האחרונים את מגמת העלייה במספר מנדטים, כי הציבור... זה נראה כמובן בסופו של דבר... כמובן, תראה, בבחירות האחרונות אנחנו, אתה יודע, בסקרים, סיימנו לפני... היה לכם עכשיו הרבה זמן קמפיין חברתי שפתחתם בו בניסיון לגייס עוד ועוד מצביעים פוטנציאליים, ואתמול ראינו ש... חזרתם לקמפיין, אפשר להגיד לקמפיין הקודם שלכם, מיד נראה את זה על המסך. ביבי יכול לסמוך רק על שס, מצביעים שס לנתניהו. אז תגיד, אני יכול להבין מזה שאתם רוכבים על ההקלטות של סמוטריץ' שפורסמו? שאולי סמוטריץ', שאולי הציונות הדתית לא הולכת מספיק צמוד לנתניהו, יש חיכוכים. ואפשר בעצם אולי במרכאות נקרא לסמוך רק על שס? לא, תראה, קודם כל, שס לא צריכה להוכיח שום דבר. אני חושב שבשנים האחרונות אנחנו הוכחנו את הנאמנות לביבי. אני מאמין שביבי היה מעדיף עוד מנדט בשס מאשר במפלגות אחרות. תמיד צריך להוכיח מחדש, כי אתה יודע, שס לא תמיד הייתה... אריה דרעי הקים את גוש הימין, תחזק את גוש הימין, ממשיך לתחזק עד היום את גוש הימין. אני חושב שהנאמנות של שס לביבי כראש ממשלה היא ברורה, חדה, חלקה, אין על זה עוררין. עוד פעם, כמו שאמרתי לך, ביבי היה רוצה עוד מנדט 1-2 בשס, מאשר מפלגות אחרות, הוא יודע שאריה דרעי נאמן, נאמן לו, אנחנו נאמנים לביבי, יחד ביחד, אנחנו נלך ונקים ממשלה רחבה, טובה, ימנית, שתפתור את בעיית הביטחון. מה הדבר הראשון שאתם רוצים לטפל בו בכנסת הבאה, אם תהיו חלק מהממשלה? חושב שיו"ר התנועה אמר את הדברים בקולו ובצורה ברורה ביותר. קודם כל, בישיבת ממשלה הראשונה, אנחנו ננקה את כל המיסים הפוליטיים האלה של אדון ליברמן, בצורה חד משמעית, הסיפור של חד פעמי, הסיפור של המשקאות המתוקים, כל הנושא הזה הוא חייב להתנקות מסדר היום הציבורי. הנושא של הזהות היהודית של מדינת ישראל, נושא של הכשרות, של הגירות, כל הנושא של... שאלתי כמו את חבר מפלגתך, מלכיאלי, ואיך תמצאו פתרונות מימון אחרים לאותם, הרי המיסים האלה שנלקחו מכניסים כסף לקופת המדינה, מאיפה בכל זאת תיקחו? בואו, אני אעשה את זה בצורה ברורה מאוד. כן. המיסים האלה הכניסו מיליונים, מאות מיליונים לקופת המדינה. לא ראיתי שממשלת ישראל לקחה את המיליונים האלה והלכה וחילקה אותם לציבור החלש, שאמרה, אתם יודעים, בואו באמת, ראש ממשלה, יאיר לפיד, כינס איזושהי ישיבה אמיתית, מקצועית, עם כל בעלי המקצוע כדי לדעת ולפתור את יוקר המחייה, וחילק את הכספים האלה. הדבר הזה לא נעשה, הכספים האלה נמצאו. הכספים האלה, אנחנו הולכים לחלק אותם לכלל הציבור, בכלל המגזרים, 350,000 משפחות, קיבלו תגבור אמיתי כדי לבוא ולסיים את החודש ולקבל ביטחון תזונתי. אז אתה אומר, הממשלה הנוכחית לא מטפלת מספיק טוב ביוקר. לא מטפלת בכלל, הם מנותקים. תשמע, כשאני רואה את שרים... יש אינפלציה בישראל ויש התייקרות, כן, אבל יש מדינות אחרות בעולם שהמצב האינפלציוני... ויש מדינות אחרות בעולם שהולכות ומבינות שצריך להביא איזושהי רשת ביטחון תזונתי לאזרחים שלה, כמו בארצות הברית, כמו בהרבה מקומות אחרים. ואת זה, את הדבר הזה, אריה דרעי הבטיח לבוא ולהביא לסדר היום הציבורי במדינת ישראל. משנה הבאה, בממשלה הבאה, בעזרת השם, כל שנה מיליארד שקל לחלוקה לשכבות החלשות על ידי כרטיסי מזון, כפי שעשינו בקורונה, כך אנחנו נמשיך לעשות בהמשך. מדובר בדגים, במקביל לזה אני מסכים, צריך להביא חכה אמיתית ולבוא ולפתור את הבעיה הזאת ולהקים איזשהו גוף שיקבל סמכויות מכלל משרד הממשלה כדי לבוא ולהילחם בסיפור הזה שלו. היה פה חבר הכנסת, מועמד הציונות הדתית יצחק וסרלאוף, ראינו כרזה של איתמר בן גביר, חבר הכנסת איתמר בן גביר בערבית, פונים גם לציבור המצביעים בחברה הערבית, גם לכם יש קמפיין לציבור הערבי. יש לנו קמפיין כללי, כלל המגזרים במדינת ישראל, כפי שהסברתי לך. כשאריה דרעי חילק 750 מיליון שקל על ידי כרטיסי מזון, כשראיתי את ברקוביץ' שמנסה לייצר איזשהו נרטיב שהסיפור הזה של יוקר המחייה פגע רק בחרדים, החרדים כאלה וכאלה וכאלה,
הם מנסים לייצר נרטיב שיוקר המחייה פגע רק בציבור החרדי, יוקר המחייה פגע בכלל הציבורים במדינת ישראל, ואת זה אריה דרעי בא פתר על ידי כרטיסי המזון, של 350 אלף משפחות, שמתוכם אחוז הזוי של עולי ברית המועצות, כ-70 אלף עולים מברית המועצות, קיבלו את כרטיסי המזון האלה, מעל 160 אלף מהציבור הכללי, וגם כ-40 או 50 אלף מהציבור שאינו יהודי, מהציבור הערבי, את הדבר הזה אנחנו באים ושמים על סדר היום. תשמע, אתה יודע, אנחנו באים עם הבטחות, אבל יש לנו גם קבלות. זה נראה שאתם ממש יורים לכל הכיוונים, גם למגזר הערבי. יש גם קמפיין שלכם למגזר של עולי ברית המועצות לשעבר. אני מנסה להבין אם אתם באמת מצפים שיהיו לכם מצביעים בקהלים האלו, או שאתם פשוט יורים לכל עבר כי אפשר. אני הסברתי את זה באולפנים שונים. כשאנחנו מחליטים ללכת על משהו מסוים, יש לנו סקרים וסקרי עומק מאחורינו. שהחלטנו לבוא וללכת על הסיפור הזה של העולה הקשישה מאוקראינה, באמת, בסרטון שמתורגם אחר כך לרוסית, אנחנו זיהינו... אתה מאמין אבל שבאמת הצליחו לקחת מצביעים של ליברמן? אכן כך, אנחנו זיהינו בסקרי עומק שעולי ברית המועצות מאוכזבים מאותה התנהלות של שר האוצר. אולי מאוכזבים, אבל עולם הערכים שלהם כנראה לא עומד, לפחות של רובם, לא עומד בקנה מידה אחד יחד עם ש"ס. תראה, אני איש שטח, ואנחנו באמת 9 ח"כים שחורשים את המדינה לאורכה ולרוחבה, מאז כבר מעל חודשיים. אני יכול לומר לך שאנחנו נפגשים עם פעילי שטח בשבוע האחרון, ואנחנו שומעים את ההתבטאויות שלהם, ואיך שהם נדהמים מזה שהם דופקים דלת דלת ומגיעים ביניהם גם לעולי ברית המועצות, שמאוכזבים מאותה התנהלות, ונדהמים מהרצון ומהחיבור מפלגת ש"ס. לדעתי גם שם נהיו הרבה הפתעות. טוב, נחכה לראות, כן. יכולים להיות להם שם אפילו 20 אלף קולות, משום שעזוב חרדים, לא חרדים, ש"ס היחידה שמניפה את הדגל של מאבק בעוני. עכשיו השלטון המרכזי, וגם כמובן האופוזיציה, מדברים על יוקר המחיה שטס למעלה במהלך השנה ורבע האחרונות, וכאן מתעסקים בפתרונות מאוד מאוד פרקטיים למעגל העוני, דבר שהוא מאוד רלוונטי. ואת חושבת שמדיניות כלכלית, כמו ששמענו מחבר הכנסת טייב, שכוללת מצד אחד גם קיצוץ במיסים, מצד שני גם רשת תמיכה סוציאלית נרחבת יותר, זה משהו שיעשה טוב לטווח הארוך? אני חושבת שאם אתה מכוון לקהל של ליברמן, הקהל שלו מאוכזב ממנו, אבל עדיין יציב ותומך בו. זה לא אומר שליברמן לא בסוף דרכו. אני חושבת שהוא צפוי לחקירת משטרה. אני חושבת שהמאבק בעוני הוא בעצם אחד מהאשמים בתקציב שעבר פה ובמיסוי המטורף. רק, יונתן, רק מהמיסוי על השתייה המתוקה, המדינה הרוויחה 900 מיליון שקלים. וכמו שאמר חבר הכנסת טייב, הכסף הזה לא חזר לציבור, הוא הלך אל המדינה. חבר הכנסת יוסי טייב, ש"ס, תודה רבה שבאת לאולפנינו. תודה רבה, ולא סתם אומרים, המפלגה החברתית היחידה בישראל, זה לא סלוגן, זו מציאות. הדברים ברורים, תודה רבה.